שלום, שמי רן בר, מהנדס חשמל ומנכ"ל חברת גרינקו אנרג'י המתמחה בתכנון, הקמה ותחזוקת מערכות סולריות. בסרטון זה ניגע קצת בשיקולים התכנוניים של הקמת מערכת סולרית והסדרת מונה נטו ובכלל. כידוע, לכל גג יש את התנאים הספציפיים הייחודיים לו, ולכן על מהנדסי החברה מוטלת המשימה להקים מערכת שתיתן את התפוקה המרבית בהתאם לתנאי השטח הקיימים. חשוב לדעת, מערכת סולרית פוטו-וולטאית מורכבת משני רכיבים עיקריים. הראשון, פאנלים סולריים. אלו קולטי השמש הקולטים את קרינת אור השמש ומייצרים חשמל, בעברית חשמל זרם ישר, חשמל DC. ממיר המתח הוא הרכיב השני. ממיר המתח או מהפך הוא הרכיב אשר לוקח את החשמל במתח ישר והופך אותו לחשמל זרם חילופין או מתח AC המתאים לצריכת החשמל ברשת החשמל במדינת ישראל. לכן, על מנת לנצל את מלוא פוטנציאל השטח שלנו, עלינו לדאוג כי המערכת שלנו מתוכננת היטב. כאשר אנחנו ניגשים לגג חדש, עלינו להתחשב במספר פרמטרים עיקריים. 1. הצבת הפאנלים למקסום ייצור החשמל בשעות השיא, עם התחשבות בתעריפי החשמל השונים בשעות השונות ובעונות השנה השונות. העמדת המערכת באופן יציב וללא הצללות הוא הגורם השני. חיווט חשמלי מהפאנלים ועד ממיר המתח, והזרמת החשמל למבנה ואל רשת החשמל עם מינימום עיבודי אנרגיה מיותרים. תכנון זה מתבצע על ידי מהנדסי החברה באמצעות מדידת הגג, מידול שלו, תכנון שלו בתוכנה ייעודית לתכנון מערכות סולריות. המהנדסים ממקמים את הגג בנקודת ציון מדויקת לפי מקומו הגיאוגרפי. התוכנה יודעת לצפות את ייצור החשמל לאורך כל השנה עם השינויים במזג האוויר והצללות הצפויות כתוצאה מגורמים חיצוניים ומתכנון הפריסה שתכננו. מערכות מונה נטו לעסקים פועלות בשיטת קיזוז לפי תעריפי חשמל שמפורסמים על ידי רשות החשמל. תעריפי החשמל בעצם אומרים שבכל עונה במהלך השנה ובכל שעה במהלך היום, תעריפי החשמל הם שונים בהתאם לתעריפים שמפורסמים על ידי רשות החשמל. למשל, בחודשי יולי ואוגוסט החמים, משעה 10 בבוקר ועד 5 אחר הצהריים, הצריכה היא בשיא, כי כולם מפעילים מזגנים ואמצעי קירור שונים, ובאותו הזמן מחיר החשמל הוא גבוה בגלל הביקוש הגבוה. לכן גם עלותו היא הגבוהה ביותר במשך השנה. בדיוק באותו הזמן, המערכת הסולרית עובדת במיטבה, וכל קילוואט שעה שהצלחנו לייצר באמצעות המערכת באותו הרגע, הוא קילוואט שעה שלא משכנו מחברת החשמל וחסכנו את עלותו היקרה. לפיכך, תכנון טוב של המערכת אשר לוקח בחשבון את המשתנה הזה, יכול לחסוך לנו חלק ניכר מהוצאות החשמל שלנו. לכן, בשיקולי התכנון, עלינו לשאוף לכוון את המערכת אל מול קרני השמש בצורה אופטימלית בחודשים ובשעות אלו. אם זה מתאפשר לפי תנאי השטח, נכוון את המערכת בזווית של סביב 15 מעלות לכיוון השמיים, יחסית לקרקע כמובן, ובאזימוט לכיוון דרום, כיוון שזה מיקומה של השמש בחודשי הקיץ. אם תנאי השטח לא מתאימים, נשתדל למקסם את העמדת המערכת כמה שיותר קרוב לפרמטרים אלו. מה שמחזיק את הפאנלים זה קונסטרוקציה מאלומיניום. על המערכת להיות מחוברת לגג בצורה חזקה ויציבה. בגגות לדוגמה מסוג אזכורית או רעפים, הקונסטרוקציה תתחבר ישר לפתות, לקורות שמחזיקות את כיסוי הגג עם מיתום ייעודי שימנע נזילות לאורך השנים. בגגות בטון או גגות שטוחים, המערכת תמוקם על אבני משקולת שיחזיקו את המערכת כדי שלא תעוף ברוח, או לחלופין תתמך על ידי מעקות הגג בקידוח. בשני סוגי גג, קונסטרוקטור מוסמך ידאג ויתכנן את המערכת באופן בטיחותי, כך שהמערכת תוכל לעמוד גם בתנאי מזג האוויר קיצוניים. יש לקחת בחשבון את המרחקים בין השורות, כך ששורה אחת לא תצליל על רעותה. כמו כן, יש לדאוג למעברי שירות, כדי שיהיה ניתן לטפל במערכת בצורה נוחה ובטיחותית, לאורך כל ימי חייה. יש לשים לב גם כי לא כדאי להציב פאנלים במקומות בהם יש רוב היום הצללה מגורם חיצוני. לדוגמה, במקרה הזה אנחנו יכולים לראות מבנה טכני אשר נותן צל מדרום לכיוון צפון,
באמצעות התוכנה אנחנו בודקים מה השטח שעליו הוא מצליל, ודואגים לפנות אותו מפאנלים ככה שפאנלים אלו לא ייפגעו מהצללה ויעבדו בצורה מקסימלית. חיווט המערכת מבחינה חשמלית חייב להיות חכם, פשוט ובעיקר ברור לכל אחד, כך שאם תהיה תקלה בעתיד, כל איש מקצוע מהתחום שיעלה לגג לטפל במערכת יוכל להבין ולטפל במערכת בקלות. הכבלים שמוליכים את החשמל לכיוון הממיר חייבים להיות כבלים תקניים ובאיכות גבוהה, אשר מתאימים לכל תנאי מזג האוויר חיצוני במשך כל חיי הפרויקט. את הכבלים יש לשים בתוך תעלות פח מעוברות שמגינות על הכבלים מפני נזקי מזג האוויר. את הממירים יש למקם במקום נוח ונגיש לטיפול ותחזוקה, ולהשתדל להוליך אליהם את החשמל מהפאנלים בדרך הקצרה ביותר עם חתך כבלים נכון, בכדי שלא לספוג הפסדי אנרגיה בדרך מהפאנל אל הממיר. חשוב לי להדגיש, תכנון טוב של המערכת הסולרית יגדיל משמעותית את תפוקת החשמל מהמערכת שלכם.